היי, כאן טל תר הלב, מרפואת היער. נתרגל היום מדיטציית אדמה, מדיטציית התקרקעות. זה משהו שאנחנו מאוד זקוקים לו בזמנים כאלה של חוסר ודאות. ובכלל, מתי שאנחנו טרודים במחשבות על העתיד, או ככה מאוד מאוד בראש, אדמה. אדמה מחזירה אותנו לקרקע, למקום בטוח, מקום של בית. עם האדמה תמיד מספקת לנו הזנה ואהבה ללא תנאי. אז זה ככה מקום ממש ממש טוב להתחיל בו ולחזור אליו. אז תמצאו לכם פינה נוחה. זה יכול להיות על האדמה, זה הכי מומלץ. אבל אפשר גם בבית, על כרית או על כיסא, מה שנוח לכם. ככה תמצאו לכם רגע את התנוחה, תזוזו קצת, תראו מה נוח לכם. אם אתם בחוץ, אז אפשר ממש ככה רגע לשים ידיים על האדמה, להרגיש אותה. וכשאתם מרגישים מוכנים להתחיל, פשוט תעצמו עיניים. קחו 3 נשימות לבטן התחתונה, את צ'קרת הבסיס. בכל שאיפה תמלאו את הבטן. בכל נשיפה הרפו עוד אל תוך האדמה. שאיפה ונשיפה עוד אל תוך האדמה. הרפו את הראש, את העיניים, הרפו את הצוואר, הכתפיים. שחררו את הידיים, את הגב. שחררו את הבטן, את האגן. הרגישו את הרגליים כבדות ורפויות. דמיינו איך מתוככם יוצאים שורשים דקים וקטנים ומתחילים להשריש אל תוך האדמה. לאט לאט השורשים מתפרסים וגדלים, יורדים מטה ולצדדים, תופסים יותר ויותר מקום באדמה. דמיינו את החיים בתוך האדמה, בין השורשים, החרקים והפטריות, כל היצורים החיים שמתחדשים ומחדשים את האדמה כל הזמן. האדמה היא חיה ונושמת. מרגישו איך היא חיה מתחתכם. השורשים ממשיכים מטה, יותר ויותר יציבים וחזקים. דמיינו מתחת לשורשים את המינרלים והאבנים הטובות, הקריסטלים בתוך האדמה. רדו עוד מטה עם השורשים, מטה, עד שתגיעו אל לב האדמה, לב כדור הארץ. חזק, יציב, מחזיק אתכם ואת כל היצורים החיים והצמחים. הרגישו את החיבור ללב האדמה, המרכז של הכל. לאט לאט התחילו לטפס מעלה במעלה השורשים,
דרך הקריסטלים והאבנים, מעלה מעלה, דרך כל היצורים החיים והחרקים, מרשת הפטריות. מעלה מעלה חזרה אל הגוף. הרגישו את הגוף שלכם. כבד, נתמך. הרגישו את עצמכם, מקבלים את כל התמיכה וההזנה לה אתם זקוקים היום. אפשר לשים יד על הבטן, יד על הלב. רגע רק להרגיש את הגוף. ותשאלו את עצמכם, למה אני זקוק או זקוקה היום? איזו הזנה נדרשת עבורי? אפשר ככה להודות לאדמה שמחזיקה אותנו, ששומרת עלינו. לאדמה בתוכנו, לחיים. לאט לאט תיקחו עיניים, חזרו לכאן ועכשיו. אני אשמח לשמוע בתגובות מה עלה לכם, לאיזו הזנה אתם זקוקים היום. וזה יכול להיות דבר קטן, כמו שייק בריא, הליכה, ללכת לבית קפה או לקרוא ספר, כל דבר קטן שיכול להזין אתכם ולתת לכם אנרגיה להמשך היום, להמשך השבוע. אני אשמח לשמוע איך היה, מוזמנים לעקוב לעוד תכנים של רפואת היער. תודה.